השיחה יצא גם זה, כשאנחנו מדברים על אלוהים, אני מנסה כל פעם להבין מה זה אלוהים, וכל פעם אני מגיע לכלום. כאילו, אני לא יכול... מה אתה מצפה מאלוהים? לא, אני אומר... אתה רוצה להבין מה זה אלוהים? מה? אתה רוצה להיות סגור בטוח? כן. אתה חייב להיות אלוהים. אוקיי, בסדר. תחשוב על זה, נגיד שאני אסביר לך טריליון פעם מה זה סין. אתה רוצה להיות בטוח? לך לסין תהיה בסין. מה שאני אומר דוגמה אלוהים, אז אני אומר, אוקיי, אלוהים חייב להיות בכל הזמן, בכל מקום, בכל זה, בכל זה, בכל זה, אני מסכן את הכל עם ההפך שלו, הכל וזה, אני לא רוצה לי שום דבר, כאילו, בסדר. למה לא צריך שום דבר? יוצא לך שום דבר. אני רוצה לי שום דבר. אבל כאילו, תכל שאני אומר, כאילו, שאומרים אלוהים אלוהים, אני לא מבין מה דבר, זה כאילו אתה כמו לדבר לדלי, זה מתחילת אותה צורה, כאילו, מה? מה, עוד פעם? כשאומרים אלוהים, מצד אחד, אני מבין שיש איזה סוג של משמעות, שהמשמעות הולכת ודועכת מבחינתי בקטע הזה. אבל מבחינתי... למה הולכת ודועכת? הולכת ומתחדדת. או מתחדדת. החוסר, אם המשמעות דועכת, אז החוסר המשמעות מתחדדת. זאת אומרת, אתה מתקרב לאלוהים האמיתי. אוקיי, נכון, נכון. הפחות מוגדר. לכן, כן, לכן אני אומר, כאילו, מבחינתי, כשדברים על אלוהים, אני, מבחינתי זה כמו לדבר על הבקבוק הזה. כאילו, נכון. ולא אגיד למה כולם רוצים את עצמו. אני אסביר, בתפיסה הדתית, או בעולם שלנו, כשמדברים על אלוהים, בדרך כלל מתכוונים למישהו או למשהו שנמצא איפשהו. אני חושב שהם יודעים ששוכנו, שזה עבדות. בדימוי. הם לא רוצים להיות שם. תגיד, עוד פעם, אתה תהיה בטוח, אולי כולם היו רוצים להיות שם. עכשיו שנייה. בדימוי, אנשים מדברים על אלוהים, אומרים אלוהים בשמיים. אלוהים בזה, אלוהים מסתכל בכל מקום. זה כאילו מישהו שמסתכל, מושך בחוטים. אבל מה זה אלוהים? מה שאתה מבין? מה אתה מבין? אתה מבין שאלוהים הכוונה ההוויה של המציאות. כן, ואז אני כאילו... אבל גם זה, גם המילה אלוהים עצמה, כאילו... נכון, אבל ברגע... גם היא כאילו, אני מרגיש לסוג של איזה... תסתכל, תסתכל. מהצד שלנו, כשאנחנו מסתכלים לפה, אז אם אנחנו מגדירים את זה, אז עוד פעם חטאנו למטרה. כל פעם אנחנו בנפרדות. אם אתה אומר, זה העולם, זה האחדות, זה הנפרדות, אז עוד פעם צמצמת, כי אמרת, זאת האחדות, זה אלוהים. עוד פעם בצמצום. אוקיי, אז כשאתה אומר להיות אלוהים, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אז יש שניים, אז יש להיות אלוהים, הכוונה, יש שתי פרספקטיבים, יש להיות אלוהים, יש להיות אלוהים אמיתי. להיות אלוהים הכוונה, לעשות את ההיפוך, להסתכל אחורה, ואז שאתה חוזר, אז אתה מבין שאתה מפעיל. זה נקרא להיות אלוהים. אבל כשאתה מסתכל לשם, אתה אלוהים האמיתי. להיות אלוהים הכוונה להיות במצב שבו לא תדע שום דבר מלבד את זה שאתה קיים. מלבד את זה שאתה קיים, הכוונה שלא יהיה שום דבר שלא אתה, ואז גם לא תוכל לדעת שאתה קיים. להיות אלוהים, הכוונה להיות בחוויה, שבה אתה לא יודע יותר מאשר דבר אחד, דיינו אתה לא יודע שום דבר מוגדר, דיינו אתה לא יודע שאתה קיים, דיינו אתה הכל. כאילו אתה כאילו מתמלא, ואז אתה חוזר לתוך צמצום, שיש אני ולא אני. ואז אתה יודע שאתה גם אלוהים. וגם הצמצום. זאת אומרת, אני צמצום, אני לא אני, ואני זוכר שאני אלוהים. אבל כשאתה פה, אתה אלוהים האמיתי. כאילו, אלוהים שאתה אומר, אלוהים, מה זה ביטוי? ביטוי שאני מנסה להבין את הביטוי עצמו, הוא לא כל כך ברור. הביטוי עצמו, כאילו, שאתה יכול לעזור? מה? רגע, שנייה. הביטוי הזה, כאילו, שאתה יכול לעזור, זה לא נכון. כאילו, מצד אחד אתה באת ממקום שהוא לא מוגדר, אז כאילו, מה, אתה חווה כאילו, אני הבוס, כאילו, אני הזה, מה, איך זה אומר? אני אלוהים הכוונה, אני הראשון בשרשרת, אני הסיבה, היה יום אחד שאל... הסיבה הראשונה, כן. היה יום אחד שאל, מה הסיבה הראשונה? אתה. מה זה אתה? גם שאלה. להיות אלוהים הכוונה, לדעת שאתה מסובב. לא ברור לך את זה? לא, כי אני לא מבין את זה, אני אגיד לך למה. כי מבחינתי, אם אני תופס את ההוויה... בוא, אני רוצה להסביר משהו. אם אתה חושב שאלוהים פה, נגיד שאתה פה, אתה אומר, ואלוהים נמצא שם. אתה אומר, הוא מושך בחוטים או לא מושך? אבל גם אם יש אלוהים, אבל זה לא אני. אבל אם אתה מבין, אם אתה מסתכל אחורה, אתה מבין שזה אחד, אתה מבין שזה אלוהים, אז כל מה שעוצה ממנו זה אלוהים. בסדר, זה לא הבעיה, העניין הוא פה. אז כשאתה מדבר עליהם, אתה מדבר על עצמך. אוקיי, אבל כשאתה מדבר על הסיבה הראשונה, מה שכל אדם מהסיבה הראשונה. לא נראה לי הגיוני שההוויה, עוד שהתחילה, שהייתה מההתחלה נניח ההוויה, אני אקרא לזה ככה, היא מחויבת מנגנון סיבתיות. כאילו להגיד סיבה ראשונה זה לשקר, כן? לא, אבל תסתכל, מנקודת המבט שלנו, שזה נפרדות וזאת אחדות, עכשיו אנחנו מבלבלים את המוח. הוא רצה, הוא לא רצה, הוא כן רצה, לא רצה, עם סיבה, בלי סיבה, נגד רצונו, לא רצה. זה קורה, זה קורה. הוא טוב ומטיב, או זה קורה או זה לא קורה. מי אומר זה קורה, אולי זה לא קורה. אז אין מילה. לא, כי אתה אומר, טוב, זה קורה וזה, אתה עדיין נאחז.
אז למה אולי זה לא קורה? רגע, זה קורה, זה לא קורה. שנייה, זה קורה, זה לא קורה. שאלות. תבין? אבל כשאתה פה, כאילו, אם אתה פה ומסתכל לכאן, אם אתה בנפרדות ומסתכל לאחדות, אז אתה מתחיל לעשות אינטראקציה, איך נוצר, למה נוצר, מי נוצר, מה תכלית, יש תכלית, אין סיפור. אבל כשאתה מסתכל לשם, ואתה כאן, אז אין לך שאלה. אוקיי, זה בסדר. בסדר. אז אין לך שאלה, מי אלוהים, למה אלוהים, איזה סיבה? מה זה הסיבה הראשונה? אז הוא לא מסביר. מסביר גם מי אפשר לשאול את השאלה הזאת. לא, רגע, אני מסביר. כששואלים, אומרים מה הסיבה הראשונה, אני לא מבין מה הסיבה הראשונה. הסיבה הראשונה היא החיבור של מנגנון הסיבה עם האין סיבה. כשאתה שואל מה הסיבה? כשאתה שואל מה הסיבה הראשונה, זה כאילו אתה חושב שפה יש דבר כזה סיבה. פה אין דבר כזה סיבה בכלל. פה, אם אנחנו פה, וזה האחדות, אין פה בכלל הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. מה שאני אומר, אז מה זה דיבור הזה סיבה ראשונה לבד? לא, סיבה ראשונה פירושו להבין שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. אה, זה כל הסיפור. כן. זה הכוונה, כאילו, לא הבנתי, כאילו סיבה. להבין את הסיבה הראשונה, להבין את הסיבה הראשונה, הכוונה להבין שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. אה, אוקיי. מה הכוונה? לא, זאת אומרת, מה הכוונה? להבין את הסיבה הראשונה פירושו להבין את מהות הדברים. שכשאתה אומר, אני רוצה לאכול תפוח, במהות אתה מבין שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה. אין הבדל בין תפוח ליבן. אתה מבין, להבין את הסיבה הראשונה, להבין שאין הבדל בין סיבה לאין סיבה, זה בעצם להבין שאין הבדל בין יש תפוח לאין תפוח, יש רצון לאין רצון, זה הכל אותו דבר. אתה יכול להגיד, להבין את הסיבה הראשונה גם כן. להבין את היעדר הסיבה, להבין את האקראיות הראשונה. יש לנו בעולם סיבתיות ואקראיות. להבין מהי הסיבה הראשונה, זה בעצם גם להבין מהו תהליך האקראי הראשון. או מה הסיבה של התהליך האקראי הראשון. מה האקראיות שווה למה הסיבה. אבל זה גם לא בדיוק. מה? כי אם אנחנו אומרים שזה לא אקראי. הסיבה בתוצאה יכול להיות רק איפה שיש שינוי. איפה שיש לנו רצף אירועים. אם אין לך רצף אירועים, אז אין סיבה. אין דבר כזה סיבה. לא שזה בלי סיבה, גם אין אקראיות, אבל אין רצף אירועים. אם אין רצף אירועים, אם אתה מחוץ לזמן ולמקום, אז אין דבר כזה סיבה. אין שינוי בכלל. זה מה שאני אומר. זה לא מבין את הקשת, את המילה, אתה כאילו אומרים סיבה ראשונה. אולי זה ביטוי לזה. סיבה ראשונה, הכוונה, הכוח שמניע את הכל. זה הכוונה, סיבה ראשונה. טוב, הנושא הזה, הבנו אותו?